שמסופר על רבי נחמן, שום אחד הלך באיזה הלוויה, ואז הוא ראה את האנשים בוכים. אז הוא אמר... וואי, בדיוק חשבתי על הלוויות. כן, הוא ראה אנשים בוכים, אז הוא אמר, המת מסתם הצוחק. אמר, המת הזה, זה שמת, כנראה הוא צוחק. למה הוא צוחק? כי הם כאילו אומרים, חבל שלא נשארת פה לסבול עוד קצת. מה העניין? הוא כבר השתחרר מהבלגן. אתם אומרים, למה נשאר פה לסבול עוד קצת? עכשיו, האמת היא שאנשים הם צבועים, ויש פה עוד איזה עניין, שאנשים בוכים בלוויות, אהבנו אותו, איך עזבת אותנו, איך עזבת אותנו. עכשיו, אנשים הם צבועים, שקרנים, צבועים, למה? הם, למה אתה בוכה? כי אני אוהב אותו, כי אהבתי אותו, כי אני אוהב אותו. אתה לא אוהב אותו, אתה אוהב את עצמך בכלל. אתה בוכה כי אתה עכשיו מרגיש לבד. שאתה אגיד, נכון, אני מרגיש לבד כי אני אוהב אותו. לא, אתה, מה שמדובר, אנשים שבוכים בלוויה, הם לא בוכים עליו בכלל, הוא מת, הוא מת, מה זה לך? מה אתה יודע מה קורה איתו עכשיו? אולי הוא בכלל יותר טוב, עובדה שהוא לא חזר, אולי יותר טוב לא בכלל. תראה, למרות שיכול להיות שהוא חזר למקום אחר, אומרים, אף אחד לא חזר משם. לא נכון, כולם חזרו משם. כל מי שפה חזר משם, כל מה שקיים חוזר. כי הדברים כל הזמן משנים את הצורה שלהם. לא נכון, לא חזר משם, כולם כל הזמן חוזרים. כל הדברים משתנים כל הזמן, אז כל הדברים מתהפכים כל הזמן. אבל הראינו שכשאנשים נמצאים בהלוויה, אז הם בעצם בוכים, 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 אבל מי הם בוכים? לא עליו, הם בוכים על עצמם. על זה שהם עכשיו לבד ואין להם משמעות לחיים. יש הרבה אנשים, לדוגמה, שלא רוצים להתנחם. יש נגיד הורים שכולים שלא רוצים להתנחם. למה הם לא רוצים להתנחם? נאחזים במשמעות. כי הם מסכנים, נכון. אבל למה הם מסכנים? לא כי הבן שלהם מת. הם מסכנים כי הם טיפשים, כי אין להם מושג למה הם חיים. הם נמצאים פה בכדור הארץ, אין להם מושג מה הם עושים. ועכשיו, כדי לסבול בשקט, כדי לסבול פחות, אז הם עוד פעם, אז הם יצרו איזה משמעות, ואז הילד שלהם זה משמעות. זאת אומרת, כשלקחו להם את הילד, אז הם כאילו איבדו את המשמעות. עכשיו, אז המשמעות שלהם זה הזיכרון שלו. כאילו, אם הוא ישחרר, להגיד, אוקיי, הילד מת, מת, כאילו, זה חלק מהמציאות, בעצם הוא יאבד את המשמעות, להגיד, טוב, אז בשביל מה אני חי? הוא אומר, אני חי בשביל הילדים, בשביל מה אני חי? בעצם, בשורה התחתונה, לגבי עוד נלך על עוד כיוון לגבי הנושא של ימי הולדת, העניין הוא שמצד אמת... קטלנו את ימי ההולדת? לא, זה סתם איזה שטות, שבן אדם ממציאו. זה כמו נגיד שממציאים. ממציאים שיום ראשון יותר טוב מיום שני. סתם ממציאו, מה זה שונה? מה העניין? תראה, מי החליט שיום הולדת זה פעם בשנה? אולי יום הולדת זה פעם בחודש? כאילו, איך הוחלט שיום הולדת זה פעם בשנה? תחליט שיום הולדת זה כל חודש. נכון, אתה יכול גם כל רגע, אבל אז זה כבר איבד את המשמעות, זה כל הרעיון. אתה נולדת עכשיו לעוד שנייה, נולדת לעוד שנייה, נולדת לעוד שנייה. מי מחליט שזה פעם בשנה? אולי הם הולדת פעם ב-87 שנה. אין לזה... אנשים אומרים על היום שזה לא מזל טוב, ואז פתאום זה סתם איזה יום שזה כן מזל טוב. עכשיו, אחד הדברים הכי שטותיים זה נגיד הנושא שבן אדם אומר, טוב, אני לכבוד יום הולדת שלי קונה לי מתנה. עכשיו, למה הוא עוד פעם טיפש? כי אם אתה אוהב את עצמך ואתה רוצה את זה קודם, אז תקנה את זה קודם. למה אתה צריך לחכות ליום הולדת? עכשיו, אתה יכול להגיד, לא, אבל אני, אין לי תקציב, אבל לכבוד יום הולדת אני קונה. עכשיו, מה נפשך? אם אתה לפני כן לא, אם אתה באמת לא יכול להרשות את זה לעצמך, אז למה יום הולדת אתה יכול להרשות את זה לעצמך? ואם אתה יכול להרשות את זה לעצמך ביום הולדת, למה אתה מחכה ליום הולדת? כאילו, מה הקטע של יום הולדת? אם אתה רוצה את זה ואתה יכול להרשות את זה לעצמך, אתה צריך להיות מזוכיסט כדי להגיד, טוב, אני אחכה ליום הולדת. בוא נגיד שמישהו אומר לו משהו, אומר, לא, ביום הולדת שלך אני אקנה לך. למה יום הולדת? מה הסיבה? מה, צריך לחכות שנה? תן לי עכשיו, למה צריך לחכות למולה? מה יש? מה המשמעות של זה? עכשיו, העניין הוא, יש פה שורש לדבר הזה. יש פה עוד איזה נקודה להתבוננות. הנקודה היא שבני אדם, כדי ליצור משמעות לחיים, הם משקרים. שזה בסדר לשקר, אם הבנת שאתה משקר, זה בסדר לשקר. גם אני אמרתי שבן אדם, אחרי שאתה מבין שהכל טוב, עכשיו תשקר ותגיד זה טוב וזה רע. כאילו, כן צריך לשקר. גם כשאתה אומר זה טוב וזה רע, זה גם כן שקר. זה גרוע בדיוק כמו להגיד שיום הולדת זה יותר טוב מיום אחר. שניהם שקרים גורים באותו מידה. כאילו, כל נפרדות זה שקר בסופו של דבר. להגיד אני ולא אני זה גם סוג של שקר. כל דבר זה שקר. עכשיו, בני אדם, כדי ליצור משמעות, כדי ליצור משחק, משקרים. מה הם משקרים? השאלה היא איך הם חווים את זה. כי אם הם חווים את זה כדי ליצור משחק, הם לא סובלים. אם הם חווים שזה באמת ככה, אז הם סובלים. אם הם כבר הופכים את השקר לאמת, אז הם סובלים. זאת אומרת, אם אתה משחק משחק ואתה זוכר שהוא משחק, אז טוב לך. אבל אם אתה משחק משחק ואתה חושב שזה אמיתי, אז אתה באמת נלחץ. עכשיו, מה שקורה, שבני אדם בעצם יצרו הבדלים בין הזמנים. זאת אומרת, החליטו
שהיום הזה יהיה יותר טוב מהיום הזה, שהיום הזה יותר טוב מהיום הזה, ואז הוא אומר, היום הזה אנחנו נעשה משהו מיוחד, היום הזה נעשה משהו מיוחד, את כל הסדרי זמנים, כל הסדרי משהו, היום הזה יותר טוב מהיום הזה. עכשיו מצד אמת, אין הבדל, מה ההבדל מצד המהות של יום ראשון מהמהות של יום שני? מה ההבדל? מה? שניהם אותו יום. מבחינת הקיר יש הבדל, ויש לנו בעולם דומם, שומע, חי, מדבר, ומעל המדבר יש לנו כלום, ומתחת למדבר, ומתחת לדומם יש לנו גם כן כלום. זאת אומרת, בוא ניקח, יש לנו דומם, הכי נחות זה הדומם. מעליו הצומח, מעליו החי, בעלי חיות, מעליו המדבר, ומעליו כאילו אלוהים, ומתחת לדומם זה גם כן אלוהים. כי אלוהים הוא לפני הדומם והוא מעל המדבר. בסופו של דבר זה אותו דבר. עכשיו, אם אנחנו נסתכל, אנחנו נראה שמצד כל הדברים בעולם אין הבדל בין הזמנים. רק אצל האדם יש הבדל בין הזמנים. זאת אומרת, ככל שאתה יש לך יותר שכל, כביכול ככה יש לך יותר הבדל בין הזמנים. הדוגמה, אצל הקיר יש הבדל בין יום ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי. יש אצל הבדל בין יום הולדת ליום הולדת, בין חג מסוים, אין אצלו הבדל. עכשיו, אצל הצמחים אין הבדל, אצל הבעלי חיים אין הבדל. הם חיים כאילו בהווה, אין להם... תקשיב, אבל היום זה יום ראשון. אין, כאילו, אין את הדברים האלה. החתול יודע להבדיל בין יום ראשון ליום שלישי? איפה הוא יודע להבדיל? הוא יודע אם יורד גשם, לא יורד גשם, אבל הוא יודע להבדיל בין ימי השבוע? אין לו את זה. עכשיו, אבל עדיין הוא יודע להבדיל, לדוגמה, אבל בעל חיים עדיין יודע להבדיל, נגיד לדוגמה בין תופעות בטבע, נגיד לדוגמה בין שינויי מזג האוויר וכאלה. אתה יכול להגיד שבצומח מבדיל פחות, ובדומם, נגיד באדמה, היא בכל מקרה סטטית, היא לא משתנה בגלל, כביכול היא משתנה פחות מהשינויים של הזמן. זאת אומרת, ככל שיש לך פחות שכל, ככה אתה חווה פחות את הזמן. זאת אומרת, הזמן הוא בעצם השינויים שבו. וככל שיש לך פחות שכל, ככה יש פחות משמעות לזמן עבורך. עכשיו, אבל האדם הוא כאילו הישות הכי חכמה במרכאות, אז הוא חווה הכי הרבה את השינויים, לכן הוא הכי הרבה סובל. מפרספקטיבה מסוימת, האדם הוא החיה הכי נחותה בעולם. כי מי הכי סובל? הכי סובל זה האדם. מי פחות סובל ממנו? למי יש פחות רצונות? לבעלי חיים, למי יש פחות רצונות? לצמחים, למי יש פחות רצונות? לדומם. אז אתה יכול להגיד הפוך, לא, אבל הוא גם הכי נהנה. כי למי שיותר רצונות, אתה יכול להסתכל הפוך, אתה יכול להסתכל בשני הצדדים. עכשיו, בכל מקרה, אבל השלמות... אז האדם הוא הכי מסכן. נכון. כל בני האדם, הרי מה בני האדם משתחצנים? אומרים, תראה, אנחנו חיה נעלה. אנחנו יכולים לעשות דברים מתוחכמים, בעלי החיים לא יכולים. אבל כל בני האדם בעולם ביחד לא יכולים להיות רגועים לרגע אחד כמו בעל חיים. עם כל החוכמה שלהם. כמו הקיר. נכון. נכון, קח את כל החוכמה של כל בני האדם בעולם בבת אחת, תרכז אותו לדבר אחד, הם עדיין לא מסוגלים להיות רגועים כמו דומה. אבל אם תרכז את כל החוכמה של בני האדם הזה, הם יהיו נורא עצפניים. יהיה מפץ הגדול, לא, ואז הם יהיו רגועים דרך אגב, כי אם המוח יתפוצץ לגמרי, אז הם יהיו רגועים. לכן כשמישהו שואל אותי, כאילו מי אני וזה, אמר אני הכי טיפש בעולם. אבל אז אני אומר לו, תקשיב, אבל אתה עם כל החוכמה שלך לא יכול להיות טיפש כמוני. קח את כל החוכמה שלך, נראה אותך נהיה טיפש כמוני, אתה לא יכול. עכשיו, בכל מקרה, לגבי נושא הזמנים, עכשיו, מצד שני, אם אנחנו נסתכל, שיש פה גם תהליך הפוך, כי איך אמרנו? אמרנו, יש נקודה שהיא מתחברת, ואז היא עוד פעם חוזרת לנקודה. יש פה, בעניין של האדם, יש פה גם תהליך הפוך. מה זאת אומרת יש תהליך הפוך? שמצד אחד, ככל שיש לך יותר תודעה, אתה יותר חווה זמן, אבל מצד שני, ככל שיש לך עוד יותר תודעה, אתה חווה פחות זמן. כי ככל שאתה יותר חכם, אתה עושה דברים יותר יציבים, שיש בהם פחות שינויים, ואז אתה עוד פעם פחות חווה זמן. ככל שיש לך יותר יכולות, כי נגיד ניקח את המדבר, את הדרגה הכי גבוהה של המדבר, האדם חווה זמן. עכשיו נגיד ילד לא חווה זמן. כאילו חווה פחות זמן, כי הוא עדיין תינוק, הוא עוד לא יודע להבדיל מלפני לאחרי וזה, הוא עוד לא זה. ככל שאתה מתבגר, אתה חווה יותר זמן. אבל ככל שאתה מתפתח ביכולות שלך, ככל שכמות היכולות שלך גדלה, ככה אתה עוד פעם הולך למקום שבו מתחילים לא לחוות זמן. זאת אומרת, כי אם אתה מגדיל, לדוגמה, נגיד לגבי נושא של מהירות האור. ככל שאתה נע יותר מהר, הזמן מתקצר מבחינה פיזיקלית. זאת אומרת, אם הכוח, מה שאומר, שאם הכוח שלך יהיה בלתי מוגבל, אז לא יהיה אצלך זמן בכלל. מבחינה מדעית, אם אתה נע יותר מהר, הזמן מתקצר אצלך. זאת אומרת שאם יהיה לך כוח בלתי מוגבל ותוכל לנוע במהירות אינסופית, לא יהיה אצלך זמן.
כי אתה תהיה בכל הזמן כולו בבת אחת, אז ממילא אין לך זמן. אבל מה שאני בא להגיד, שיש פה כאילו תהליך של, אם אתה לא יכול לנוע בכלל, מי לא יכול לנוע בכלל? מי שלא נמצא בשום מקום. אז ממילא גם אלה.